עוד טיפה. זהו. היונים עומדות על הפטן, אני מקווה שהם לא יבריחו אותו למים. זה יהיה פחות כיף. הופ, הגיא לא להחליק, שאני לא אחליק עליו. אוכלים אותי מלא יתושים ברגליים. הוא גדול. הוא לא גדול, הוא בינוני. בלי להקיש אותי. תפסת אותו? תפסתי אותו בזנב בינתיים, אני מתקשה קצת להכניס אותו לשק בלי שאני אחטוף משהו. אוקיי. נו, כנס. אוקיי. לא. הצלחת להכניס אותו לשק? קדימה, yes you can. לא, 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 זהו. יס! תפסנו אותו, אותו בחור. יאללה, אני עולה. במדינת ישראל יש המון בורות מים ששימשו בתקופות עבר לאיסוף מים, היום אנחנו מן הסתם לא משתמשים בהם. במדבר אין המון מחסות ומאוד יבש, והבורות האלה יחסית לחים ומהווים אחלה מחסה. הבעיה היא שזה one way מחסה. בעלי חיים בדרך כלל רגילים לרדת לכל מיני נקיקים שהם גם יכולים לטפס מהם חזרה. אבל בור, מעצם זה שהוא בנוי בצורה של פעמון, זאת אומרת, אם פה הפתח, הקירות שלו הם בשיפוע שלילי. אז אפילו אם בעל חיים מסוגל ללכת על קיר ככה, פה הוא כבר תלוי באוויר ונופל. בעל חיים שנופל לבור, אין לו איך לצאת. זה אומר שהוא יושב שם, אם הוא מצליח למצוא קצת אוכל, אז הוא יכול לשרוד קצת יותר, אם הוא לא מוצא אוכל, אז הוא שורד קצת פחות. ובסופו של דבר הזמן עובר והוא מת ברעב, או אם הגענו לחורף וזה בור שמחזיק מים, אז הוא מת מטביעה, כי הבור מתמלא מים בגשם הראשון. אלא אם כן, מישהו בא ומוציא אותו משם. בסדר לנסוע פה? כן, כן, אתה יכול לנסוע פה. לא, קדחת, אין פה כלום. כיתה ב' אני חושב הבאתי לי אמא את הנחש הראשון הביתה, היא מאוד שמחה. והדבר הזה הלך והתפתח עם השנים, מתחביב לתואר ראשון, לתואר שני, למקצוע. בקיצור, כל החיים סובבים סביב היצור הזה פחות או יותר. אני גיא חיימוביץ', בן 39, מכפר סבא, אבא לשתיים, לנטע וגל, נשוי לליאם, וכל החיים פשוט מתעניין בנחשים, בזוחלים, בכל מה שזז, בכל מה שחי, כל מה שאני יכול, כל בעל חיים שבעצם אני יכול לבוא איתו במגע בלתי אמצעי. כתבתי ביחד עם אביעד את המדריך הישראלי לזוחלים ודו-חיים, וזהו. אז לפני שיצאנו, סימנו את כל הבורות מים שאנחנו מכירים פה בשטח. המטרה לנקות כתם שטח אחד שיש בו בורות מים, ולנקות את כל הבעלי חיים שיש בתוכו, על מנת שפעם הבאה שנגיע נוכל לעבור לכתם שטח הבא ולוודא שאנחנו מכסים ככה את כל השטח, ומינימום בעלי חיים שימצאו את עצמם מתים בסוף השנה בבור. לא מספיק להתקרר מבור לבר. נעים לך? כן. אתה עובד על שירי בטן? אתה רוצה שאני אקפוץ קצת על הסולם? לא. רוב הסכנה בבורות האלה היא בעיקר זה שאנחנו יורדים חבלים לא מאובטחים, סולם שאנחנו הילתרנו בעצמנו, שקשור לבן אדם שהוא לפעמים יותר כבד ממך, לפעמים הוא יותר קל ממך. אתה לאט לאט מתחיל להרגיש שאתה נגרר לתוך הבור, זה צולל יחד עם מי שבתוך הבור ושנינו נופלים. ישירות מתחתיך, כמעט תמיד יש איזה מין גל אבנים כזה. זאת אומרת שאם אתה נופל זה אף פעם לא תהיה נחיתה רכה. אתה תמיד תיפול פשוט על מלא סלעים ותתנפץ עליהם. הרבה פעמים גם האבני שפה של הבור עצמו, שהם יושבים שם כבר כמה מאות, אלפי שנים, אז תמיד יש את הסיכוי שהם יקרסו עליך תוך כדי שאתה יורד אל הבור.
מהרגע שאתה יורד אל הבור, יש כמה דברים אפשריים שיכולים להיות די מסוכנים שם. אחד זה כל מיני גזים שהם כבדים יותר מהאוויר, אדון, או כל מיני חומרים דליקים, נגיד שפכו שם דלק, ואלוהים יודע איזה גזים הוא העלה. אז אתה כזה לאט לאט יורד ואתה מנסה להבין אם האוויר שאתה נושם עושה לך טוב או רע, והאם יש שם איזה משהו אולי באוויר שיכול לגרום לך להירדם פתאום באמצע הירידה וללכת לישון בבור לנצח. לפעמים אתה, תוך כדי הירידה, אתה פתאום שומע איזה נשיפה כזאת, אז לפעמים זה איזה כוח שנושף שם, לפעמים איזה פטן שנושף, משהו שמחכה לך בבור, שמבין, שלא רוצה שעוד מישהו ירד איתו לבור, הוא לא מבין שבאים לחלץ אותו. אז הוא נותן שם איזה נשיפה כזאת עצבנית, ואתה כבר מתחיל להתמלא באדרנלין לקראת הירידה. אז ללכוד כנראה פטן או איזשהו נחש ארסי עם הידיים, או בלי כלים מתאימים, ושאתה מצמיד אותו אליך במנצק כזה שיכול דרכו להקיש. יש בזה סכנה, אין ספק, אבל גם אני וגם אביעד אחרי אלפי נחשים ארסיים שעברו לנו בידיים, אף אחד מאיתנו לא הוקש אף פעם. אותי אישית, הדבר שהכי מפחיד זה הירידה מהבור, כי הפחד שלי הוא הגבהים, לא הבעלי חיים. בשביל הנחשים אני באתי, כל השאר זה החלק המטריד. אומייגאד, מה זה? כלב? משהו אחר? זה גור של שועל כנראה. אז הרבה מהבורות שאנחנו יורדים אליהם, באמת אנחנו מגיעים מאוחר מדי, אין מה לעשות. היינו שמחים להגיע לכל בעלי חיים ולהוציא כל חרק וחרק משם גם. אבל בהרבה מהמקרים לפחות אנחנו מוצאים שם, בטח בעולמות של היונקים, או פגרים או ממש שלדים כבר עתיקים, שלדים של נחשים, שלדים של לטאות, כל מיני בעלי חיים שפשוט לא הגענו אליהם בזמן. אתה מגיע לבעל חיים שאתה יודע שרק ממש אחרת ביום. הוא טבע בבור מלא במים, ממש לאחרונה. או כוח שאתה רואה שלטעת כוח, שהיא סופר נדירה ובאמת בעל חיים שתמיד כיף לחלץ. פשוט רואה שהוא כבר לא, גם אם הוא עדיין יש טיפה דופק או משהו, אתה יודע שכבר כנראה לא יצליחו לאשש אותו. אתה מבין שאחרת זה באמת הרגעים המאוד מבאסים. בדרך כלל הם מתחלפים אחר כך ברגעים שמחים של חיות אחרות, אבל משהו נשאר איתך שם בכל החיות האלה שאתה מבין שפספסת אותם בשנייה ואתה אומר, הייתי יכול להגיע שבוע קודם ולהוציא אותו בחיים. אבל קורה. אוי, באמת? כן. אוי, ממש טרי, אם רק היינו מגיעים יומיים קודם. Too little too late. באסה. ממש באסה. וחלק לא מספיקים להגיע. 4 קו, חשת תרסי. בריא לגמרי, כיף נורא לשחרר אותו, היה ממש בלי שריטה עליו. המצב מושלם. קיבלנו טלפון מרשות הטבע והגנים, מהפקח פה באזור, שהוא קיבל טלפון בעצם עם מטיילים שהיו פה באזור, ראו כוח בתוך באר, לא בתוך בור. מבחינת עומקים, הבורות נעים ממשהו שהוא גובה חזה כזה, עד בורות שמגיעים לפעמים לכמעט 10 מטר, ויש כמובן גם בארות שאנחנו משתדלים שלא לרדת אליהם, שהם כבר מדובר על מעל, זה יכול להיות עשרות מטרים. ההבדל בין בור לבאר, דרך אגב, שבור מתמלא מלמעלה, מהגשמים שיורדים, ובאר בעצם מימי תהום שעולים מהקרקע. מלא במים. אין סיכוי שאתה יכול לרדת לשם. הנה הכוח. לא, אין סיכוי, תקשיב. קודם כל אין לך סיכוי לרדת לשם, אין לך סיכוי לפתוח את זה. והוא מת. בוודאות מת, הוא על הצד והוא נפוח כמו בלון. לא, כי אם הוא חי אנחנו נרד להוציא אותו. זה 30 מטר עומק. אין סיכוי בעולם שיורד לשם. מה אתה... אתה בודק אם הוא חי? הוא לא, אתה אומר, נפוח על הצד, הוא ככה. בוא נוודא את זה לפני שאני עוזב אותו. אין בעיה. נדה. לא הזיז אפילו. אם זה כוח, זה צריך להיות מפלצת. זה כוח פתוח. אם הוא חי כאילו. אם זה לא נפיחות של... שום תזוזה. לא, הוא חי. יו! אני לא מאמין, הוא חי. הספדתי אותו. תקשיב, זה לא נורמלי, אבל לרדת לשם. בוא נראה עד איפה מגיע הסולם, אני לא אומר מה של הכוח הזה. אנחנו את הכוח הזה. איך זה תרד אבל עד לשם? הסולם לא קרוב אפילו לשליש מזה. לחבר 2 סולמות אחד לשני. יש לך את
במקרה לומברד דור או משהו דומה לזה, שאפשר, יש לטעת כוח שנכנע פה לתוך הבור. וצוחק עליי. תודה, אני כבר מחזיר לך. הכל טוב. זה לא נורמלי, הדברים האלה. די, יש ילדים, משפחה. נף. הדבר הכי מפחיד בכל הסיפור הזה זה הרשת פה, לא להשתפט פה עליו. דבר איתנו כל הזמן. לא, מכאן הכל בסדר. מקווה. אני הייתי מוותר על הלידה ושומר את אביות בחיים. הכל בסדר? כן, בסדר, עכשיו אני צריך לתפוס את הכוח. אתה רואה אותו? כן. זה עמוק המים? לא ניסיתי עוד? אבל היה באיזה חור. להיות בשקט, בואו ניתן לו להתרכז. תפסת? כן. הוא גדול? כן. מאוד? וואי! הוא ענק! תפס אותם? כן! ליד, דבר איתנו. קשה. קשה? אתה עולה עם יד אחת, אתה רוצה לזרוק לך חבל לעלות את הכוח? כוח לא איתי. מה? כוח לא איתי. זה לא הדבר הכי שפוי בעולם. לעשות את זה, לא הכי שפוי. אני לחוץ. קשה. הלאה. די. די. בוא, אני חושב שהוא צריך עזרה פה לצאת. ילדים, תזוז לי בבקשה. תן לו לשרוד אותי על הכיף. וואי, איזה כואבת. איפה היא? איפה לא? איזה מפלצת. זה בוגר. היא רזה, אבל... זה באמת אושר גדול. שאלת מה ירגש אותי? זה ירגש אותי. כן, לטעת כוח. הסרטות שלו זה? זה שריטות שכבר... בידיים אתה יכול להרגיש? שים את היד? זה הציפורניים שלו. זה כמו כלב. כן, קצת יותר חד.